עיתונאי יבוא אליי הרדוף אחר בשביל לעשות איזה סקופ, כתבת שעה. אבל אחרי כמה זמן אין, אף אחד לא יקנה כרטיסים. הקהל לא מוכן לזה. אני אשיר אפילו שירים בעברית, אני אשיר, אתה יודע. כמה זה נורא והיום מה שאת אומרת. נורא והיום, כי זה תכלס, אייכל. תראה. זה נורא והיום מה שאת אומרת. זה נורא והיום, אם את חיה בתחושה שזה נורא והיום. נו, זה תכלס, רייכל, אני רוצה להאמין שזה לא. מה? בשביל מה אז אני באותו מקום נלחמת, מנסה לעשות צעד אחרי צעד, לאט לאט, העולם משתנה, אנשים, אתה יודע. וכן, זה קורה, לאט לאט דברים. תחושה לוזרית, אני לא זרית, שאני באה ונלחמת על הזכויות שלי ואומרת, פאקינג, אני ישראלית, ולא הייתה מגיע לי כמו בכל אדם אחר. כי את אומרת מראש שאת לא מתנסית. אני ריאליסטית למה שקורה במדינה שלנו, ריאליסטית, זה לא לוזריות. הייתם באתיופיה. זה מעניין הדבר הזה. אני פשוט מעביר אותם, כי זאת כיתת לימוד חדשה, ואני מעביר אותם לכיתה ישנה, כי שם אני רוצה להמחיש לכם איזשהו דבר. שלום. שלום. תגיד... תנסטלין. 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 You sing the same thing. You sing the same thing, and I'll try to harmonize it, or to play it, as a pop song, to take it from the traditional from the traditional world, to take it to like a piano and vocal pop song. We'll just make a try, okay? So let's try. You can say this. Yep. היינו פה הרבה יותר ממוזיקה. אז מה? הוא עניין של המשמעות של בן אדם, של הזרות, איפה בן אדם מרגיש זר, איפה בן אדם מרגיש בודד, איפה הוא מרגיש כוכב, איפה, מה מניע אותו, מה הדיכאונות, מה... הכל. ויש לי איזשהו רגע שאני לא יודע למה, בן אדם הזה חזק ממני פי 20. חזק ממני פי 20. למה? למה? כי הוא חזק ממני פי 20.